שלום לכולם, היום נראה לכם איך עושים גיבוי לאייפון. אוקיי, שלב ראשון, נכנסים לאייפון שלך. תורד למטה, אם אתה רוצה לעשות דרך האייקוד, אתה עושה אייקוד Backup Now. אם אתה רוצה דרך המחשב, אתה עושה This Computer Backup Now. אני רוצה לעשות במחשב הזה Backup. כן, מחכים בינתיים, זה מגבה את המכשיר. זה לא אמור להיפתח לכם. עכשיו בכל זמן הזה זה מעתיק את הדברים שיש באייפון למחשב. זה עוד שנייה נגמר. יופי. עכשיו מראים לך מתי בזמן האחרון גיבית את המכשיר שלך. זה עכשיו. עכשיו אם אתה סנכרנת את המכשיר שלך ואתה רוצה עכשיו להחזיר את כל מה שגיבית, אתה עושה restore backup, אתה עושה restore, מביא לך את כל הדברים. עדיין זה משחזר את כל הדברים שהתקנת במחשב. באמצע השחזור אז המכשיר שלכם מתחבא. אל תדאגו, זה לא יקרה כלום. מה שחשוב גם שאל תוציאו את המכשיר מן ה... המחשב. אוקיי, בינתיים נעצור לכם את הסרטון כדי שלא תחכו הרבה זמן. שלום, חזרנו. עכשיו עוד שנייה השחזור נגמר. הנה עכשיו האייפון שלי התחבא. הוא עושה הדלקה מחדש, ואז שהוא ידלק הכל יחזור. הנה, מחכים. אוקיי. ומחכים שהאייפון ידלק. וזהו. יש לכם גיבוי וכל הדברים חזרו לכם. ביי ותודה על הצפייה.